שלום לכולם, היום אני אראה לכם איך להוריד ולהתקין Call of Duty Black Ops 2 ממש בקלות, ממש בחינם, פלוס מולטיפלייר ופלוס זומבים. ככה זה נראה. אז קודם כל הדבר הראשון שאתם צריכים לעשות זה כמובן להוריד uTorrent כדי להוריד את הטורנט כמובן. אז אחרי שהורדתם uTorrent אתם יכולים להיכנס לקישור של המשחק, של ההורדה ופשוט להוריד את הטורנט. תלחצו על Download Torrent וזה יוריד לכם את זה פה. בכל זאת לי זה לא כל כך משנה, אז כי אני כבר עשיתי את זה, הנה זה עלה, פשוט תלחצו על זה פעם אחת וזה, אני כבר עשיתי את זה, התקנתי את זה. אתם פשוט תצטרכו לבחור איפה להתקין את זה ותעשו אוקיי אחר כך, ואחר כך זה יוריד לכם, כשזה יסתיים יהיה רשום לכם משתף. אז פשוט תלחצו פעם אחת על הטורנט ופה על הקופסה השחורה הזאתי, לי זה כבר לא שחור כי עשיתי את זה כבר, כי לחצתי על זה, זה יעצור את הטורנט ויהיה רשום לכם מסתיים. אז תלחצו את זה פעמיים וזה יופיע לכם. פשוט כל מה שאתם צריכים לעשות רק ללחוץ על זה פעמיים, לעשות אפל וזה יופיע לכם. התיקייה איפה שאתם מתקינים את זה, זה לא כל כך משנה, אני השארתי את זה על אותו דבר. אז אתם פשוט תצטרכו לעשות אינסטל ואחר כך זה פשוט יפתח לכם את הדף של ה-No Steam וזהו, זה הכל. ואחר כך גם יהיה לכם איזה חלונית קטנה שחורה כזאת כאן בצד, יכולים לסגור אותה, אין לכם מה לדאוג בקשר לזה, אז פשוט תסגרו הכל וזהו. הנה, זה הזומבים, אז זה סתם, אל תדאגו, זה עובד, אתם פשוט צריכים לעשות ריסטארט. אז ככה זה נראה, אתם לא רואים את זה, אז רגע, אז הנה המשחק עלה, ככה זה נראה. משחק מאוד נחמד, ממש כיף, אני ממש אוהב אותו. אז בקיצור, להתראות בסרטון הבא.